אנחנו נמשיך לדבר על החברים שאנחנו מכירים, שקוראים להם מחרוזות. אתם יודעים מה זה מחרוזת, נכון? זה טיפוס, אובייקט מטיפוס חדש, STR, זה תווים בין הגרשיים, אבל יש להם תכונות. אוקיי, אז כאן אתם רואים, יש דוגמאות למחרוזות, אפשר להשתמש בגרשיים כפולות, בגרשיים פשוטות, אבל אי אפשר להרבה. כאן, מה יש כאן? מחרוזת ריקה. מחרוזת באורך אפס, גם יש כזה דבר. אפשר לשרשר מחרוזות על ידי פלוס, נכון? מחרוזת hello פלוס מחרוזת word, זה hello word, זה רמת. עכשיו חברים, אנחנו נלמד איך אתם יכולים לגשת לחלק ממחרוזת. יש כאן משפט ארוך, מחרוזת ארוכה, ואתם רוצים לגשת לתת מסוים, או לתת מחרוזת. אז כן. כן, אבל אני לא חושב שזה עובד. נראה לי שזה כזה טעמי. מרגיש אותו בגב שהוא עובד. אני יכול לעשות יותר טעמי, אבל אני חושב שזה יקרה טעמי. אז חברים. תודה. אז מחרוזת זה אוסף התווים, ולכל תו יש כתובת של האינדקס. לפי אינדקסים אפשר להפנות לכל תו. אז עכשיו זה חשוב לספור, ומי שילמד, לומד R כבר עכשיו, מי שילמד R בסמסטר הבא, בפייתון האינדקסים מיקומים מתחילים מ-0. ב-R זה יהיה ב-1, אז בשפות תכנות שונות, יש שפות תכנות שאינדקס ראשון הוא 0, כמו למשל C, C++, Java ופייתון, שם זה מתחיל מ-0. יש שפות תכנות כמו R, ששם דווקא ספירה מתחילה מ-1, למה? ככה, כן, איפה הרבה יותר, אבל בפייתון אנחנו מתחילים לספור מאינדקס 0. אז עוד B, עוד ראשונה במילה בנינה, היא אינדקס 0. עוד הבא עם אינדקס 1, עוד הבא עם אינדקס 2 וככה. אז לפי בעזרת אינדקסים, אנחנו יכולים לפנות לאות מסוימת במחרוזת. בסדר? איך עושים את זה? בעזרת סוגריים מרובעים. אני אדגיש לכם את זה עכשיו. בואו נלך לפייתון 3, תסתכלו. למשל יש לנו מחרוזת נאנה, ואנחנו רוצים להדפיס אות עם אינדקס 2. אז אנחנו ניקח מחרוזת B, ובעזרת סוגריים מרובעים אנחנו נגיד איזה אובייקט אנחנו רוצים. אנחנו רוצים להדפיס אות עם אינדקס 2. אל תשכחו, האינדקסים מתחילים מ-0, 0, 1, 2, זה הדפיס לנו N הזו. הנה, אם אתם רוצים להדפיס אות עם אינדקס 6, 0, 1, 2, 3, אין כזאת. טעות, אין אות עם אינדקס 6, כי סך הכל זה 0, 1, 2, 3, 4, 5. ניסינו להדפיס אות עם אינדקס 6, קיבלנו טעות, תשימו לב, פייתון אומר לנו אינדקס ארור, טעות באינדקס, אין כזה אות. אוקיי, אז בעזרת סוגריים מרובעים, אנחנו יכולים לגשת לכל אות במילה. אם אתם מנסים להדפיס אות לפי אינדקס שלא קיים, כמו כאן בדוגמה, מדפיסים אות עם אינדקס 5, ממחרוזת ABC, מקבלים טעות. לא לעבוד על מחרוזת. אפשר לעבור על כל עוד במחרוזת, ראינו לפני כמה דקות, בעזרת עולת וייל או עולת פור. יותר קל לעשות את זה בעזרת עולת פור. יש פונקציה לן, נכון. פונקציה לן שראינו בין היתר מחזירה אורך של מחרוזת. יש פונקציה שאנחנו מוצאים בה את האיבר, כן, כן, יש, זה עוד, כן, נלמד, כן. אז תסתכלו. אם אתם רוצים לעבור על כל אות במחרוזת, זה בדיוק מה שאת שואלת, כן? אם אנחנו רוצים לעבור על כל אות במחרוזת בנן. הנה דוגמה. לכל, תשים לב, זה משתנה שאני בחר. בכל אות במחרוזת פרוי, אנחנו מדפיסים אות. אז מה שפייתון כאן יודע, מה שהוא עושה, הוא אומר ככה. יש לי פה עולת פור. על המחרוזת. זאת אומרת שצריך לעבור על כל תו במחרוזת. אז בכל פעם אנחנו מדפיסים
עוד ממחרוזת, אז זה יתפיס לנו בינינו. אם אתם לא רוצים להתפיס את זה בעמודות ורצים בשורה, צריך כאן להגיד שהוא לא יעשה שורה חדשה. אז ככה אפשר לעבור על כל עוד במחרוזת. בזירת לולד פור, זה כאן? כאן, נכון, שתי שורות. אפשר גם לעשות בזירת לולד פור, סליחה, וייל. בזירת וייל, אתם רואים, זה פתאום במקום שתי שורות, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש שורות. זה בסדר, לפעמים צריך את זה, אבל ברמת עיקרון זה יותר מסורבן, נכון? אז מה קורה כאן? אותה מטרה, אנחנו רוצים לעבור על כל עוד במחרוז. אז קודם כל צריך להגיד שאנחנו מתחילים מאינדקס 0, נכון? עוד ראשונה עם אינדקס 0. עד שאינדקס קטן מאורך המילה, אנחנו לוקחים ממילה פרויד את האות עם אינדקס מתאים, שמים אותה באות לטר ומדפיסים. ולא לשכוח יגדיל אינדקס באחד. זה עושה אותה עבודה כמו שפור עושה, אבל הרבה, הרבה יותר שורות. במקום שתי שורות. אתם מבינים את הקוד, הוא ברור? ברוב מקרים פור יותר פשוט. כן, הנה כאן יש השפעה. זה פור וזה וואל. שניהם טובים, אבל פור יותר פשוט. אבל תשימו לב, אם אתם צריכים לעשות איזשהו קישור לאינדקס, אתם צריכים את וייל, נכון? כי כאן בכלל אין אינדקס. אם יבקשו מכם להדפיס אינדקס, אז כאן אתם יכולים להדפיס אינדקס, כי כאן יש משתנה כזה, כאן אין לכם בכלל אינדקס, יש רק אותיות. בואו נתרגל למישהו, נעשה עוד כמה דברים בפונקציות. כתבו פונקציה שמקבלת מחרוזת ומגזירה אורך של מחרוזת. מה הסוג של הפונקציה, חברי? לן. לא, לן, לא, אנחנו רוצים שלנו. אפשר לן, אפשר גם לן. אבל מקבלת ומגזירה, נכון. מקבלת מחרוזת ומגזירה אורך של מחרוזת. הנה, זה פונקציה שלנו. אפשר, עוד פעם, אם מבקשים מאיתנו פונקציה כאילו כמו לן, אנחנו לא נשתמש בלן, כי אין תוך 40, כי זה תרגיל. אנחנו נממש פונקציה לן שלנו. אוקיי. אז הנה, פונקציה our לן, היא מקבלת מחרוזת ומגזירה אורך של מחרוזת. איך אפשר לחשב אורך של מחרוזת? לעבור על כל תו, וכל פעם שיש תו חדש, להגדיל קאונטר באחד, נכון? כן. זה הרעיון. שוב, עושים קאונטר, עוברים על כל אות במחרוזת וסופרים אותה. כמה קוטיות ראינו, זה אורך של המחרוזת. אוקיי. אז אנחנו מגדירים פונקציה our len, פונקציה len שלנו, מקבלת מחרוזת, ואז הנה, אתם רואים, יש קאונטר שהוא 0, על כל אות שאנחנו רואים אותה במחרוזת, כאן למשל X זה לא טוב, יותר כדאי לתת ל-X שם לטר, נכון? כן. עבור כל עוד במחרוזת, כל פעם מגדירים קאונטר באחד, ובסוף מגזירים אותו. למה קאונטר כתוב כאן ולא בתוך לולה? סליחה, למה ריטורן כתוב בשורת 9 כתוב מחוץ ללולה? מה אם קרם הוא יהיה בתוך לולה? זה כל פעם יחזיר אחד. שתיים. הוא יחזיר מיד, הוא פשוט יחזיר אחד. זה לא טוב, נכון? זה חשוב. אם הייתם שמים את הריטורן כאן, פעם הראשונה זה ג'י ופור, זה יוצא במגזיר אחת וזהו. זה לא צריך, אוקיי. זהו, זה כל הפונקציה. נותנים לה מחרוזת ABA, מגזירה 3. נותנים לה מחרוזת A, מגזירה 1. נותנים לה מחרוזת ריקה, מגזירה 0, כמו שצריך. מימשנו בעצמנו פונקציה לגרסה שלו, נכון? קאונטר שווה 0, אז הוא הגדיר לנו 0. הלולה פשוט לא מתבצעת. אז הלולה מתבצעת, אז הוא הולך משורה 6 לשורה 9, מגזיר קאונטר. רגע. כן, שאל? לא מבין איך הוא פשוט קרה. אני זוכר ש... לא, אין פה רווח, אין פה רווח. אין ביניהם רווח, לא, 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 הם צמודים. זה בלי רווח. בלי רווח, רווח זה אחד. זה מה שאני חשבתי. לא, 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 רווח זה היה יותר רווח. אוקיי, תודה. בואו נכתוב פונקציה שמקבלת מחרוזת ומגזירה כמות או מספר אותיות A במחרוזת. מישהו יכול לתת לנו אלגוריתם? איך אתם תדעו כמה? אוקיי, יפה. תודה, אני חוזר. הרעיון היה כזה, נעשה קאונטר, נכון? כי צריך לספור. לספור זה תמיד קאונט. נעבור על כל אות במחרוזת, אם היא שווה ל-A, נגדיל קאונטר באחד. בסוף נגזיר קאונטר. מסכימים? כן. יפה, זה הרעיון.
אוקיי. אז זאת פונקציה, צריך לתת לה שם אחר, לא כמו קודם, our length, היא מקבלת מחרוזת. בהתחלה counter שווה ל-0. על כל עוד במחרוזת, אם עוד שווה ל-a, counter גדל בפחת, אחרת לא צריך שום דבר. ובסוף מגזירים counter. על המחרוזת a, b, a, זה מגזיר לנו 2, על מחרוזת a זה מגזיר לנו 1, ועל מחרוזת ריקה מגזיר לנו 0, כי אין שם אותיות a. זה ברור? אז מה שכתוב זה פשוט הסבר באנגלית, אתם יכולים לספר אחר כך איך העסק הזה עובד. אם פייתון רואה for ורואה כאן מחרוזת, אז האובייקט המשתנה הזה הוא כל פעם זז על אות הבא. בהתחלה הוא יושב ב-B, אחר כך A, אחר כך N. כך עובד בפייתון. פייתון יודע להפליט לבד מה צריך לעשות לפי טיפוס של האובייקט. זה מה שכתוב כאן. אז עכשיו אתם יודעים חברים איך לקבל אות אחת ממחרוזת. למשל יש כאן מחרוזת בננה, ואתם רוצים A הזו, זה S, אתם עושים S אחת, ואתם מקבלים עוד מסוימת ממחרוזת, נכון? אבל לפעמים אתם תרצו, לא עוד, אתם תרצו חלק ממחרוזת. למשל, יכול להיות שיש לכם שורה מאוד גדולה באנגלית, כן, אלה של מחרוזת, טקסט, I, בלה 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 בלה, N, בלה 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 בלה, ויש פה מייל, כזה M, R, שטרודי, קיבס. ואז יש פה בלבלבל. מחרוזת ארוכה, קראתם איפשהו מאינטרנט. ואתם רוצים, לא כל המחרוזת, אתם רוצים רק מייל. חלק מייל. למה כדי לשלוח מייל לבן אדם? יכול להיות, נכון? אז איך אם אנחנו מכל המחרוזת יכולים לקבל חלק מהמחרוזת? אופרטור נקודתיים. עוד לא השתמשתי בו הרבה, הוא היה רק בסוף לולד פור. אז אופרטור נקודתיים הוא מאפשר לנו אז תסתכלו, איזה מחרוזת, יש פה סוגריים מרובעים ואופרטורים נקודתיים. אז הוא אומר איזה תת מחרוזת אנחנו רוצים לקחת. מאינדקס 0 כולל אינדקס 0, עד אינדקס 4 לא כולל, בפייתון תמיד לא כוללים את האחרון. אז מה שאנחנו לוקחים כאן, בואו נסתכל, זה S מאינדקס 0, עד אינדקס 4 לא כולל, אז זה עד ה-3, 0, 1, 2, 3, זה הדפיס רק מונט, אתם רואים? מה כתוב כאן? תת מחרוזת ממחרוזת S, מאינדקס 6 כולל, עד אינדקס 7 לא כולל, זה רק אינדקס 6, נכון? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, זה נותן P. P, כן, רווח מספר, כן. ומה שכאן, אנחנו רוצים תת מחרוזת S, מאינדקס 6 עד 20, אין פה 20 זה אומר עד הסוף, אז מאינדקס 6, מ-P עד הסוף, זה מדפיס לנו מילה פייתון. אז עכשיו אתם יודעים כמה, איך לקחת חלק מהמחרוזת, בעזרת סוגריים מרובעים ונקודתיים, ברור? אני אסביר את זה עוד, כי יש פה כל מיני אופציות. אוקיי. יש עוד שתי מקרים מאוד שימושיים, כמו מקרה כאן וכאן. תסתכלו מה אתם רואים כאן. אין פה מספר, נכון? זה אומר לי מפייתון מההתחלה. אז כך כל האותיות של מחרוזת S, מההתחלה, עד אינדקס 2 לא כולל, תמיד לא כולל אינדקס אחרון. אז מכאן לוקחים הכל עד אינדקס 2, ב-A. מה אתם רואים כאן? אין עוד אחרונות, זה אומר תיקח עד הסוף. אז תיקח ממילה בננה, מאינדקס 2 כולל עד הסוף, 0, 1, 2, ננה. ואם אנחנו נרשום כזה דבר, מה זה אומר? מההתחלה עד הסוף. נראה זה בעצם כל המחרוזת, נכון? כן. אוקיי, אבל זה שימושי, אבל לא הסביר את זה היום, אבל זה כן שימושי. מסתבר, זה מוזר, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, שאם יש מחרוזת S שווה ABC ואתם עושים
T שווה S, או אתם רוצים M שווה S, ככה, אז על הבדל בין שתי אלו אנחנו נדבר בהמשך. כי זה קיים במחרוזת S, נכון? וזאת מחרוזת S, מהתחלה בסוף, זה אותו דבר. אז יש פה הבדל, כאן פייתון מייצר מחרוזת חדשה. וכאן זה יהיה אותה מחרוזת, שתי חברים יוצביעו על אותה מחרוזת. אז זה נדבר בהמשך. בקיצור זה שימושי, זה לא סתם, זה משהו שיש לו שימושי. אפשר להשתמש באופרטור אם לשאול האם משהו מופיע בתוך מחרוזת. למשל, כמו שאתם רואים כאן, אפשר לעשות את זה עם if. אין אם פרויד, אז זה מודק האם מחרוזת, סליחה, האם תף הזה, מחרוזת הזו מופיעה בתוך בננה, והוא אומר כן. האם M, מחרוזת הזאת, אם פרויד? לא, אין פה פרויד. האם החלק הזה נמצא שם? כן, הוא אומר לנו טוב. אז זה אפשר לעשות. זה פשוט דוגמה, בדרך כלל זה בקוד אם אי, כן. בדרך כלל אנחנו נשתמש בזה בעזרת אי, כן, כמו שבדוגמה האחרונה. האם A נמצא בפרויד? נדפיס כן. זה השימוש, ככה נשתמש. אפשר להשוות מחרוזות. אתם יכולים לרשום את פייתון, האם מחרוזת אחת קטנה יותר ממחרוזת שנייה, אבל מה זה אומר? אפשר לשאול if table קטן מ-k. אבל מה זה עושה? מה זה להשוות את המחרוזות? זה הערכים של האותיות. נכון. זה מה שנקרא סדר א' ב', במילון, סדר מילון. זה כמו במילון, א' ב'. לא, יש איזה שם ש... לקסיקוגרפי. את המספר של השם שלך. יש סדר לקסיקוגרפי. לא, זה סדר מילוני. בסדר, זה סדר של מילון, סדר א' ב'. זה כמו במילון, מי שמופיע במילון יותר מוקדם, הוא יותר קטן. זה סדר מילון. יותר קטן? כן. אז מה, האם זה נכון? לא, זה לא נכון. זה פולס, חברים. חברים, תסתכלו בבקשה. זה למשל פולס. למה זה פולס? כן, כי קץ נמצא במילון לפני טייבל, אז מספר שלו יותר קטן. אז זה למשל יהיה פולס. אוקיי. בוא נעשה את זה פרינט. טייבל קטן. כן, תקבלו פולס. המחרוזת שנמצא במילון לפני, מספר שלה יותר קטן. אבל אם ראשון זה אותו דבר, לפי עוד שני. גם שלה, אם הורידת, תעשה. שנייה, רק שנייה. אם יש לה קס וקמט, מי יותר קטן? מי שזה ראשון, עוד ראשונה זה אותה עוד. אז הוא משווה עוד שנייה. זה יותר קטן. וכאן עוד שנייה A וכאן עוד שנייה. בסדר? בדיוק כמו במילון. מי שהיה במילון יותר קודם, מספר שלו יותר קטן. כן. אם נגיד תעשה if במה שרשמת למעלה שווה שווה ל-0 זה יעשה false, זה כאילו יקרס ל-if? לא, זה התנאי. כן, לא, אבל אם תעשה if table קטן מ-get שווה שווה ל-איך... לא, מה אתה לא עושים? זה כבר תנאי. אתה לא עושה שני תנאים. if יש לך תנאי, זה התנאי. אתה בודק אותו. התנאי הזה הוא מציע לך הוא true או false. אז הנה כאן יש דוגמה, חברים. מה אנחנו עושים כאן? אז וורד שווה בננה, ואנחנו שואלים האם וורד קטן מבננה. זה לא יהיה נכון, כי בננה לא קטן מבננה, הם שווים, נכון? כאן אנחנו שואלים האם וורד גדול מבננה. גם זה לא יהיה נכון. בננה לא גדול מבננה. מה זה וורד? תסתכל, בננה. תלוי מה זה וורד, בסדר, תלוי מה זה וורד, כן. נכון, זה תלוי במשתנה וורד. בוא נכניס אותו כאן. זה עובד, בוא נבדוק. נגיד וורד. מה אמרת?
לא, זה פשוט לפעמים לא כותב. אז בקיצור, אם וורד, נגיד וורד הוא שווה בננה, אז כאן הוא הדפיס לנו שזה בננה, כאן הוא לא הדפיס שום דבר, כאן הוא לא הדפיס שום דבר, וכאן אלס יעבוד, הוא הדפיס לנו אוגרית בננה. אם וורד שלנו נגיד שווה, לא יודע, אפל, כאן הוא לא הדפיס לנו שום דבר, כי אפל זה לא בננה. האם אפל קטן מבננה? כן. לא, אפל קטן. מישהו במילון ראשון הוא יותר קטן. אז הוא הדפיס לנו, האפל קטן מבננה. האם אפל גדול מבננה? לא, כאן הוא לא הדפיס שום דבר. אוקיי, חברים, חברים, בבקשה, אל תדברו. יש לנו קצת זמן, תתרכזו. מתודות, זה משהו חדש. אז מה זה מתודה? זה כמו פונקציה, אתם יודעים מה זה פונקציה, למדנו, אבל המתודה זה פונקציה שקשורה לאובייקט. אובייקט זה כמו מספר, מחרוזת, רגוליאני, כל אלה אובייקטים. אז מסתבר שבפייתון עבור כל אובייקט יש לו מתודות. כלומר, יש פונקציות שקשורות לאובייקט. זה משהו מאוד מאוד. אז תסתכלו. מה יש לנו כאן? מחרוזת hello, נכון? כן. אז מסתבר, אפשר לרשום מחרוזת S1, נקודה, ואז בפייתון יש הרבה פונקציות שקוראים להן מתודות, שקשורות לאובייקט עצמו. למשל, יש מתודה upper, שמה שהיא עשה למחרוזת, היא כל אות הופכת להיות גדולה. אבל עוד פעם, תשימו לב, זה מתודה שעונה קצת לפונקציה, כי יש פה תמיד נקודה. ואז פייתון יודע שהמתודה הזאת היא מופעלת על זה. יש מתודה lower, שהופכת כל אות להיות קטנה. יש למשל מתודה replace, ואז אתם אומרים מה להחליף במה, שיודעת, כאן למשל בדוגמה הזו, אומרים, תחליף LL במחרוזת S1 ב-OOO. אז למתודות, תראה, לאובייקטים מסוג string, יש הרבה מתודות. 20, 30, לא זוכר, כולם אפילו. עכשיו אני אסביר. במתודות האלה יכולים לעזור לנו, תסתכלו קודם כל כאן, אז למשל S1 upper הפך את חילור להיות גדולות. S1 lower הפך את כל האות להיות קטנה. ו-replace מחליף LL ב-OOO, אז קליף את LL ב-OO. עכשיו, מה זה תיר? פונקציה, קודם כל זה פונקציה. הפונקציה הזאת, היא אומרת לכם מה כל המתודות של אובייקט. נגיד, יש כאן אובייקט אינטג'ר, מחרוזת, בול, ואתם לא יודעים איזה מתודות קיימות, יש הרבה. אז פונקציה דיר מגדירה לכם כל המתודות של אובייקט. בואו אני אדגים לכם את זה עכשיו. בואו נלך לפייתון. רואים, נכון? בואו נלך לפייתון 3. כן, תסתכלו. תגיד, יש כאן מחרוזת B. ואתם לא יודעים איזה מתודות יש למחרוזת, אז בואו נדפיס כל המתודות של המחרוזת. זה B. קודם כל, אתם רואים, זה לא נכנס לאותו מקום, לאותו שורה, יש הרבה מתודות. בואו אני מזיז את זה, תסתכלו. מלא, נכון? זה מתודות של סטרינג. תשימו לב, יש מתודות שמתחילות מאנדרסקור, מקו תחתון, אלו אנחנו לא נלמד. זה מתודות פנימיות בשביל מתכנתים מאוד מינוסים, אותם לא לומדים בקורסים ראשונים ולא נשתמש בהם. כלומר, זה מתודות של פייט. אבל יש מתודות בלי קו תחתון, הם הולכים אחר כך. אלו שימושיות, למשל מתודה קפיטלייז, לוקחת אות ראשונה, עושה אותה עוד גדולה. מתודה צנטר לא יודע מה עושה, מתודה קאונט, אתם לא צריכים לזכור את זה בעל פה, מתודה קאונט סופרת כמה פעמים אות תותף מופיע בתוך מחרוז. מתודה לא יודע מה, אינדקס מגדירה אינדקס של איזשהו אות, אנחנו נראה עוד מעט. מתודה איז דיג'יט בודקת האם תף הוא מספר, כי יכול להיות זה אות, נכון? אוקיי, אז אתם רואים, יש הרבה מתודות. תראו עכשיו. בעזרת נקודה. זהו, אז חלק עשיתם נקודה אחרת. לא, כל המתודות הם נקודה. אז אלו המתודות. אבל לא נגיד לא עושים נקודה. לא, כי זאת פונקציה. אבל לא הייתה רשומה פה. לא? לא, לא. לא, אולי זה מהירות. הנה. נו, זה, את רואה עם אנדרסקור, זה משהו אחר. זה דומה, אבל זה לא אותו דבר. אוקיי. אז עוד פעם, לכל אובייקט בפייתון יש מתודות שלו. גם למספר, בואו ניקח מתודות של אינטג'ר. תגיד שבי זה מספר.
איזה מתודות יש לאינטג'ר? בואו נראה. זה משהו אחר, אבל דומה. קודם כל יש מתודות פנימיות, לא נשתמש בהן. זה לא בשבילנו, לא בשביל קורס ראשון. ויש גם מתודות, אתם רואים, רוב המתודות של אינטג'ר זה פנימי. אבל יש לו עדיין איזו של מתודה. יש מתודה, כמה ביטים יש, conjugate, image, זה יותר למספרים מרוכבים. אז יש מתודות של אינטג'ר. אתם רוצים לדעת איזה מתודות יש לי בו? בואו נראה. זה מתודות של בו. אז לכל אובייקט יש מתודות. היום נדבר על מתודות של string. איך משתמשים במתודות? כמו שאמרנו, בעזרת נקודה. אז נגיד יש לנו מחרוזת, s1 שווה, בואו נגיד hello, כמו קודם, ועכשיו, למשל, אני יכול לקחת מחרוזת ולהגיד, תהפוך לי כל עוד בעוד קטנה, אז אני קורא לי מתודה לאור, זהו. לא צריך לתת לפרמטרים, כי מכיוון שזאת מתודה, היא קשורה לאובייקט. בסדר, אז הוא פשוט הדפיס לנו, המתודה הזאת תגזירה, מחרוזת, כאשר s1 כל עוד היא עוד קטנה. בואו נראה. הנה, hello. השימוש במתודות זה משהו מאוד מאוד נוח. אני לא אצפה שאתם תלמדו כל המתודות בעל פה, יש המון, אבל המתודות השימושיות, אתם תכירו אותן, בסדר? חלק מהם אנחנו מזכירים גם בשקפים, חלק יש בספר, אבל אין רשימה של כולם כי זה המון. אבל חלק מהמתודות זה גם צריכות להיות תלוי, נכון? לכל מתודה יש תיאור בסופו של דבר, לא צריך לנחש. פשוט צריך ללכת לגוגל ולקרוא מה כל מתודה עושה. אז קודם כל תסתכלו כמה מתודות יש לסטרינג. הנה יש, רשמתי, הרבה, נכון? כן. אז לא נלמד כולם, אבל משהו נלמד. למשל, אנחנו נלמד join קצת. אנחנו נלמד, נראה, start speak. זה בודק אם מחרוזת מתחילה במשהו, אבל לא נלמד את כל המתודות. יש מתודות שמקבלות בנוסף פרמטרים, כמו שאת אמרת, ויש מתודות שלא מקבלות שום דבר. אתם לא צריכים לנחש. פשוט, אם אתם צריכים איזושהי מתודה, פותחים ספר או גוגל, וקוראים, וגם בשקפים יש חלק מדברים מתוארים, מתועדים, ומסתכלים מה, איך היא עובדת. לא צריך לנחש. פשוט, לקרוא מה עושה כל מתודה. יש לי כמה דוגמאות. וחלק מתודות אני אפילו לא מכיר, אף פעם לא השתמשתי. כי עוד פעם, לא הכל שימושי לכל בן אדם. וזה כן. אתה רק להיזכר, זה אתה אומר שלא צריך לעשות פרינט, פשוט לעשות נקודה או לעשות פרינט. עוד פעם, מה שאלת? מה לגבי פרינט? נגיד אני רוצה לעשות את האפר, אז איך כתבנו את זה? לא, אנחנו עושים עם פרינט כדי להדפיס את זה. כן, זהו, אז פרינט, ואז נגיד U1 או S1, כן. כן. כאן את רוצה להדפיס, לקחת מתודה S1 וכל עוד להפוך להיות, סליחה, מחרוזת S1 וכל עוד להפוך להיות פרינט. אז בואו נראה, בואו נכיר מתודה למשל find. מה עושה מתודה find? הנה כתוב כאן חברים, מתודה find מחפשת במחרוזת שעבורה אנחנו הפעלנו את המתודה, את המחרוזת שנתנו כפרמטר. אז תסתכלו למשל כאן חברים, אנחנו קוראים למתודה find על מחרוזת fruit, מה מחפשים בתוכה? מחרוזת נא. מה זה מחפשים? מה המתודה מגזירה? מה שכתוב כאן, היא מגזירה לנו אינדקס, איפה פעם ראשונה בתוך מחרוזת פרויד מופיעה מחרוזת נא. אם היא מופיעה, אם היא לא מופיעה, אנחנו נקבל טעות. אוקיי, אז הנה פרויד זה מחרוזת בננה. אנחנו מחפשים בתוכה מחרוזת NA. יש בתוכה מחרוזת NA? פעמיים. מתודה מגזירה פעם ראשונה. אז היא הגזירה לנו את האינדקס של החבר הזה, 0, 1, 2, היא מגזירה לנו 2. אז מתודה find מחפשת במחרוזת אב את המחרוזת שכתובה כאן בסוגריים. זאת אומרת, זה משהו שאתה יודע שהיא מחזירה מספר? כן, זה כתוב בעונה, כן, כן. כן, כן. ואם היא לא מחזירה שום דבר, היא מחזירה מינוס אחד. למשל, כאן אנחנו מחפשים במחרוזת בננה את האות Z. אין, היא מחזירה לנו מינוס אחד. אם יש מספר הופעות שמה שאתם מחפשים, היא תמיד מחזירה הופעה ראשונה. ככה זה עובד פשוט. הנה, אתם רואים ככה כתוב בהגדרה, מתודה find מחזירה הופעה ראשונה של מה שאנחנו מחפשים. ויש הרבה מתודות. ועוד פעם, נגיד בתרגיל פאי,
אתם רואים שאתם צריכים איזושהי מתודה, תנסו לפי שם לנחש האם זה מתאים, ואם לא תקראו על כל המתודות, תראו מה מתאים, מה לא, בסדר? היא מחזירה את האינדקס. נכון, נכון, היא מחזירה את האינדקס. כן, תשימו לב, אפילו למתודה פיין, יש בה הרבה שימושים. היא יכולה למשל, הנה מחרוזת שבה אנחנו מחפשים, היא יכולה לקבל לא רק מה אנחנו מחפשים, גם איזושהי הופעה, או איפה לחפש במה למה. יש פה הרבה אופציות, כן. זה שלוש. כן. למה יש שם שלוש ושש? זה מי, זה מי תב שלוש. נכון. אז כאן אתם אומרים באיזה חלק נחפש, אבל הכי קל לזה פשוט להסתכל בקוגל. אז בואו נלך ונבדוק. find in string, נכון? אנחנו רוצים מתודה find. לא יודע, עדיף ללכת לקלק, אבל בואו נסתכל כאן. כן, אז היא מקבלת שתי אינדקסים, מאיפה עד איפה לחפש? מאינדקס התחלה עד אינדקס סוף. אז מה שכתוב כאן? לחפש ב-C, התחל ממקום, מאינדקס 3. אינדקס 0, 1, 2, 3. מכאן מחפשים, ומצאנו את זה כאן. וכאן אנחנו אומרים, תחפש מאינדקס 3. למה נעשה 5? אותם? למה נעשה 5? זה מתחיל באינדקס, הנה הוא מצא את זה. 0, 1, 2, 3, 4, 5. בסדר? מתודה upper case. זה מתודה פשוטה. היא הופכת מחרוזת לאותיות גדולות. היא הופכת את המחרוזת לאותיות גדולות. קיבלה hello bob, אותיות שונות, אחרי שעשינו upper, אתם רואים זה באותיות גדולות, זה מתודה פשוטה. מתודה lower עושה הפוך, כל אות במחרוזת היא עושה אותה קטנה. אז הנה w שווה, אנחנו הולכים קליק, עושים אותו לאותיות קטנות, מדפיסים, וזה יצא hello bob. אלה דווקא מתודות פשוטות. איזה יש עוד מתודות? מתודה replace. מה עושה מתודה replace? על המחרוזת שלה, היא מקבלת מה צריך להחליף ומה רוצים להחליף פה ב-J. אז אם הייתה לנו מחרוזת hello pop, אנחנו עשינו החלפה פה ב-J, שמרנו את התוצאה כאן, זה המחרוזת החדשה, מדפיסים אותה, זה מדפיס hello J. אפשר לקחת את המחרוזת הזו hello J, להחליף אותה כל עוד O ועוד X, לשמור את התוצאה שוב, ואז יצא לנו hello X ו-X. מתודה ריפלייס, די פשוט. תשימו לב, המתודה הזו היא מחליפה כל ההופעות, לא רק הופעה ראשונה, כל ההופעות שהיא מצאה היא מחליפה. זה יכול להיות נוח, אם אתם למשל רוצים לשנות שם, זה כמו אני חושב בוורד, יש שם אופציה להחליף משהו במשהו אחר, זה בדיוק זה. גם אקסל, כן, כן, זה בדיוק. זה דבר אחרון להיום. זה בדיוק דוגמה שהראיתי לכם. נגיד, יש כאן שורת טקסט ארוכה, ואתם יודעים שבתוכה יש מייל, הנה אתם רואים יש פה מייל, נכון? ואתם רוצים מכל השורה הזו לגזור רק שם של אוניברסיטה. כלומר, זה המייל, סטפן, בלה בלה בלה, הוא מאוניברסיטה הזו. אז אתם רוצים למצוא רק שם של אוניברסיטה מכל השורה. כאן זה קצת מלאכותי, אבל עדיין אפשר לעשות את זה בפייתון. קודם כל צריך למצוא התחלה, נכון? מה מגדיר התחלה? שטרודים. אז קודם כל אנחנו מחפשים שטרודים. אנחנו רוצים בכל המחרוזת ארוכה למצוא אינדקס של שטרודים. זה אומר לנו איפה מתחיל שם של אוניברסיטה, נכון? עכשיו צריך מה לחפש? מי השטרודים? הרווח. כי אז אנחנו נדע שבין שטרודים לרווח יש שם של אוניברסיטה. זה בול מה שעושים. עכשיו אנחנו מחפשים רווח, אבל לא מהתחלה, כי בהתחלה יש הרבה רווחים. אנחנו מחפשים רווח אחרי השטרודל, אז זה נותן לנו אינדקס שני. ואז אנחנו מכל המחרוזת לוקחים מהשטרודל עד הרווח, וזה נותן לנו בול שם של אוניברסיטה. אז למשל אתם תקעו אחר כך, לא היום, לעשות קוד, שלוקח, למשל קורא את הקובץ עם הרבה מיילים, או טקסט ארוך, ומחפש רק מיילים בצורה אוטומטית, או שמות.
כמו שזה נעשה כאן. בסדר? אוקיי, חברים, אז תודה רבה לכם. אז אני רק חוזר מחר, אין שיעור בכיתה, כי אני במבחן, ומשבוע הבא אנחנו תמיד יהיו בכיתה, בסדר? אז תודה רבה, ואליתם. אנחנו רואים כאילו הפלטה? כן, כן, אני אשלח לכם, הכל שתקבלו היום הודעה. תודה רבה.